נולדתי לדור שרוב פניו סביבות שחור, אבל גיליתי את האמת וכל השאר סתם חפר. יש עניין ליטול עד המרפקים, אני לא יודעת אם יצאתי לכל השיטות. זה עניין. יש עניין ליטול עד המרפקים, תפוס פה. אני יודע, יהיה ככה. יאללה, נו, זריף רע. נו, כך שאני מלך, אבל כל הישיבה מחדש. דיברתי מההתחלה, די, נו, לדרמה. נו. יש פה תופח למען, תופח למען להציע. אחד עוד אחד, נו! לא יצאנו, זה דאורייתא, זה דאורייתא, זה גיהנום, נו. לדרמן, אתה מלחיץ אותי. נו. עכשיו יש תופעה. לדרמן, אתה חושב שעדיין לא יצאת? לא, לדעת הרבנות הארגנטינאית ודאי לא יצאתי. הארגנטינאית ודאי לא יצאתי. הארגנטינאית? אולי הקולומביאני, אבל הארגנטינאית ודאי לא יצאתי. לא, תביא את המטלן של הארגנטינאית. בוא נוציא את הארגנטינאית. אולי נדבר רבנה. גם אתה לא ראית עדיין, גם לפי הארגנטינאית. אני לא יודע, אתה רואה שאני מתלבט. יש לי רעיון, תביא. תקים לנו לדבר. שהוא לא יצא.